השער הזה ובכלל השער הזה, קוראים לו שי אליאס. ראינו אותו נתון מפקיע גול מגונן את מכבי חיפה, והיום זה אחד הבישולים הגדולים שראינו השנה. הוא יוצא למתפרצת, עובר שם יגע כאילו לא פגע, מרים את הראש, מחכה שהגנה. שי אליאס, אני רואה אותו כמה משחקים ועושה עבודה טובה במרכז השדה. Oh.
איזה עבודה שלו, זמן שחיל לבוא. מלי מתערב, יוסף מנסה. הנה הפועל תל אביב, אולי יוצא עכשיו לחקות הראשונה במשחק. 31. עכשיו יש לי תא של הרבה מידרים כדור נהדר.